יש לך שכל ואומץ, ואני מאוד אוהבת אותך. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר, אמא. העיקר הבריאות והכל יהיה בסדר. יופי, יופי. שיהיה משהו טוב, תצלצל לי. תודה, אמא. תודה רבה. טוב. נשיקות. המון נשיקות. ביי, אמא. ביי. יש לך שכל ואומץ, ואני מאוד אוהבת אותך. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר, אמא. העיקר הבריאות והכל יהיה בסדר. שיהיה משהו טוב, תצלצל לי. תודה, אמא. תודה רבה. טוב, טוב. נשיקות. המון נשיקות. ביי, אמא. ביי.